I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build a wall, never cap in space. I won't stop till I hear him say, oh, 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 oh. טוב, איזה אספק של הסמכות. התחלתי את הבוקר שלי ככה בפנן. ניקיתי את כל הבית, לא ניקיתה. אם הבנתם את הבדיחה, כאילו, ניקיתה את הבית, ניקיתה לא כאן, הוא באמסטרדם, הוא אמור לחזור היום. רציתי ככה שיהיה לו נעים כשהוא חוזר, וזרקתי זבל, ומחזרתי היום, שמתי אתם יודעים את כל הדברים שאנחנו ממחזרים, במחזור, בחוץ, יש כל מיני כזה פח כתום, פח כחול, בקיצור, תמחזרו. וואלה, גאה בעצמי, הספקתי לא מעט ברשימה של הדברים שרשמתי שאני צריכה לעשות היום. נראה לי שהדבר הבא שבא לי לעשות זה לפתוח חבילה. משהו שחיכיתי לו מלא זמן. טוב, האמת שלא מלא, למה? מה? ליטרלי? 3-4 ימים, זה כלום. זה עובר בשנייה. אלק מלא זמן. אופלח, זה כבד. זה מה שהזמנתי. זה ענק. האמת, זה משהו שהייתי צריכה מלא זמן, וכל הזמן דחיתי ודחיתי ודחיתי, ויאללה, הגיע הזמן, מיכל. בוא נגיד שהיה לי קשה לעבוד בלי הדבר הזה. טאן טאן! אתם עדיין לא רואים כלום. אתם יודעים מה? זה יכול להיות הרבה יותר מגניב אם קודם תנחשו בתגובות מה אתם חושבים שזה. מה יש לנו כאן? הוראות איך להרכיב את זה. קבלים, שזה מאוד חשוב. או... זה הבסיס, המשטח של זה. טאן טאנה, עדיין אי אפשר לראות כלום. איך אני אוהבת לעשות אנבוקסינג? וכאן יש לנו, אני חושבת שאני יודעת מה זה. נו, אתם יודעים, נו, מה השם של זה? המחזיק של זה, המעמד, מה שבעצם מחבר בין זה ל... עכשיו אתם תדעו סוף סוף מה זה הדבר הזה. וואי וואי וואי. קניתי... לא, זה לא מחשב, זה טן טרן, מסך. את החלק הזה אני צריכה, נראה לי, לחבר אותו לכאן אם אני לא טועה. אופה, אוי, זה קל. או, ראיתם? בקליק. ועכשיו אני צריכה לחבר את זה למעמד ככה. או, וואו. גם זה בקלות. רגע, בוא נראה. אוי, לא, זה לא. אוקיי, אני צריכה כזה טיפה לחזק פה את הבורג. אני צריכה, האמת, עוד שתי ידיים לדבר הזה. אבל לא נורא. אני אצליח לבד, כמו שהצלחתי הרבה דברים לבד בחיים. ואני אסובב את הבורג מלמטה. רק שלא יפול לי, אחרת באסה. אופה, הצלחתי! סובבתי את זה עד הסוף. יש! אומייגאד, תראו, זה לא נופל! איזה יופי, רק חסר לי עכשיו שזה ייפול, ואז יהיה פחות נחמד. אופה! אומייגאד, אני יכולה להוריד את זה למטה, לפי הגובה שאני רוצה, ואם בא לי שזה יהיה הכי למעלה. או, זה מגניב. אני יכולה לעלות את זה טיפה למעלה, וגם להוריד את זה טיפה למטה, כזה ככה. Very cool. ואני אשים את זה במשרד שלי. רגע, אני צריכה קודם לחבר את זה. אוקיי, הכבל הזה מתחבר לי לחשמל. ממש טכנאית אני. סתם, זה הכי קל בעולם. אני אפילו לא הייתי צריכה לקרוא את ההוראות. אופה. לא. נו, באמת. לא הבנתי. נו. אופה! יש! יואו, מה זה היה האתגר הזה? כולה לחבר. ועכשיו לחבר את זה למחשב שלי. וואי, כל הקבלים האלה זה כזה מכוער. אני אשים את זה מאחור. זה הורס את העיצוב היפהפה שעשיתי. יס. והשלב אליו חיכיתי זה לפתוח את הלפטופ שלי ו... נו, זה אמור לעבוד. הלפטופ שלי דלוק. רגע, יש כפתור מאחורה. נראה לי, אני צריכה ללחוץ עליו. נדלק!
כמו שראיתם, קניתי מסך מדל. נו, למה זה לא עובד? רגע, יש עוד כפתור מאחור. אנגליש, אספניול. למה אין עברית, חיים שלי? למה זה לא עובד? אני לא מבינה. נו. די, זה לא מצחיק. הבאתי כבל אחר. אולי זה יעשה את העבודה. וזה עובד. נו, יאללה, קדימה. מה יש לך? No signal from your device. רגע, אולי עכשיו זה יעבוד? נו, די, זה לא אמיתי. אבל למה זה ככה? אני לא הבנתי. מה קורה, חיים? למה זה לא מראה לי את המסך כמו שהוא? מה קורה פה? אני אכבה את הלפטופ, אולי זה יעזור. אני אדליק מחדש. בסטי, תעבוד בבקשה. זה נראה כאילו זה אפל, אבל זה דל. זה פשוט המסך. כמה זמן לוקח לזה להתעל? למה זה מראה לי ככה? אני צריכה לשנות בהגדרות. אני כבר מלא זמן יושבת רק על הדבר הזה. קראתי את ההוראות. אני לא מצליחה לשנות את הרזולוציה שזה יהיה לפי הלפטופ. ראיתי סרטונים ביוטיוב, גם לא ברור לי. אני בינתיים סופר רעבה. נראה לי נעבור לארוחת צהריים כבר. אני בהלם. עד כמה אני סתומה מאחד ועד לפשוט ללחוץ על העכבר ולשחק איתו. זה... אני ידעתי שזה יהיה משהו כאילו סופר שטותי שאני אגיד מה זה. ילד בכיתה א' יכול לעשות את זה. גבירותיי ורבותיי, יש לי מסך. מחיאות כפיים. הופה, פתאום המסך הזה עובד. שלום, מה נשמע? מה קורה? סתם, זה לא באמת עובד. לפעמים זה הופך לשחור. אתם בטח טועים, מיכל, למה את צריכה עוד מסך? אם במילא יש לך כבר מסך בלפטופ, אז התשובה היא מאוד קלה. כמו שאתם רואים, המסך הזה דפוק. הוא ליטרלי לא עובד, אבל כאן כן מופיע. כמו שאתם יודעים, המחשב שלנו זה לא המסך, זה המחשב, זה המחשב. המסך נדפק, אם אתם זוכרים, מבלוגמס 2021. זה אפילו יותר משנה, והייתי צריכה לתקן אותו. אז בהתחלה התלבטתי, או פשוט לקנות מקבוק חדש, כי המסך נדפק. אין, לא הצלחתי לתקן אותו. מה שכן, יש לי אותו רק מסוף 2018, שזה אומר שהוא די חדש. יש לי אותו איזה 4 שנים, משהו כזה. או האפשרות השנייה זה פשוט לקנות מסך. ולחבר אותו למחשב שלי. הלכתי ל-iDigital ושאלתי אותם כמה יעלה לתקן בעצם את המסך של הלפטופ. הם אמרו לי מחיר התחלתי 3,000 שקל. לפי מה שהם ראו, יש מצב שזה יעלה הרבה יותר ואפילו יגיע למחיר ששילמתי עליו. כאילו, אתם קולטים, אני שילמתי עליו, נראה לי, אני לא זוכרת, 10,000 שקל. נראה לי הייתה לי הנחת סטודנט, כי הייתי הסטודנטית ושילמתי אולי 9,000, לא זוכרת. בכל מקרה, השקעתי בזה המון כסף כי זאת העבודה שלי, אתם יודעים, אני עורכת על המחשב, אני לא יכולה להיות בלי מחשב, אחרת איך אני אעבוד? אז אמרתי, טוב, זה יקר, אני לא הולכת עכשיו לתקן את המסך, אולי כדאי לי פשוט לקנות מחשב חדש, אבל לקנות מחשב חדש, ואני רוצה אחד שהוא כאילו, אתם יודעים, איכותי ועדכני, ואחד שיחזיק לי ליותר זמן, זה גם עכשיו להוציא איזה 10,000 שקלים, ווואלה, פחות בא לי, כי אני כרגע כזה חוסכת לדברים יותר גדולים ממחשב. כמו שאתם יודעים, אני רוצה לקנות דירה, ואולי בעתיד אוטו, לא יודעת, בכל מקרה השיקול היה כלכלי. אז מה שעשיתי מלא זמן, פשוט ניקיטה, כמו שאתם יודעים, יש לו שני מסכים, והוא הביא לי להרבה זמן את
אחד המסכים שלו ואני השתמשתי בו. ככה ערכתי לכם ולוגים וזה, ואז כאילו כבר עבר מלא זמן. אתם יודעים, כאילו, הבטחתי לניקיטה שזה יהיה כזה חודש, חודשיים, מפה לשם זה התגלגל. אמרתי לו, טוב, קח את המסך שלך בחזרה, כי בקצב הזה אני פשוט לא אקנה שום דבר, אז עדיף כבר שאני אקנה מסך. החלטתי לקנות מסך, כי זה פשוט יותר זול. זה עלה לי איזה 600 ומשהו שקלים. בינינו, הייתי צריכה לקנות את זה מזמן, אבל אתם יודעים, אני כאילו כל הזמן דחיתי ודחיתי וכן. אל תלמדו ממני. אם אתם צריכים לעשות משהו, אז יאללה, תעשו אותו. אני כן יכולה להזיז את זה ימינה ושמאלה. אומייגאד! וואי! ולא, זה לא פרסומת או משהו כזה. אבל בינתיים הרושם שלי על המסך הזה שהוא אש על הגולש, מה אתם אומרים? נכון זאת הייתה החלטה נכונה? שהייתי צריכה לקנות מסך ולא מחשב חדש? כי אין לי בעיה לקנות מחשב חדש, פשוט לא כרגע. 2 hours later. תנחשו מי הגיע הביתה. שלום. וואי וואי, רואים שנשרפת. כן, נשרפתי ממש גם בידיים. ניקיטה לא הקשיב לי ולא מרח קרם הגנה. לא. לא ללמוד ממנו. נכון. אני כל הזמן אומרת לו למרוח קרם הגנה, לחדש, לפחות כל שעתיים צריך לחדש. ומעכשיו אתה הולך להקשיב לי? כן. ולהתמרח גם בפנים וגם בגוף. כן. מעולה. אתה נראה ככה כמו עגבניה. וואי, ממש. יואי, זה אדום. בסדר, לא נורא, מטעויות לומדים ולא לשכוח, לברוח קרם הגנה במיוחד בקיץ. הוא חשב שיהיה שם קר, היה שם חם, נכון? נכון, היה ממש חם. הגענו בשבוע הכי חם בשנה נראה לי. וואה. בטעות. לא נורא. כן, הייתי נעליים חדשות, לספורט, להליכה, כי לא היו לי נעליים להליכה. תתחדש. רק לתדעת, אימונים בחדר כושר או סתם להליכה קצרה. רגע, של איזה חברה זאת? זה Under Armour. לא מכירה, אבל תחדש. תודה. משמש, עכשיו תלך לישון. רגע, יש לך ג'טלג? לא, זה רק שעה אחורה שם. אה, וואלה. שם אז מוקדם יותר בשעה. נגיד כאן השעה 9 בערב, אז שם השעה 8 בערב. נכון. אה, אוקיי, סבבה, כליל. טוב, אני קיטו שיפרוק את המזוודה, ואני עכשיו אלך לי ל... חדר כושר. נכון. מפה לשם אני כבר כאן איזה 2.5 שעות נראה לי. אני מזיעה את החיים. אם אתם נהנים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. תפרגנו בלייק. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. כושר.